אנחנו ארץ בוגר. יש לי אפילו משקפיים. יש לנו ספה שחורה. ואנחנו לא מחייכים בערוץ. לא מחייכים, אסור. אסור, אסור. אנחנו מורים. אנחנו אנשי חינוך. לא, גם זה לא, לא. אנחנו שני יצורי בעל חיים. אנחנו חיים. אנחנו חיים. אסור לצחוק, יש לנו תלמידה. היא בת 80, לא, לרגע, יוטיוב. היא בת 80. יוטיוב, היא בת 80. תשמעו, יש לי תלמידה מבוגרת שהיא... מתה לך. כל כיתה באה עם סוג של מתנה. מתנה. ומייאגי קוראים לזה. כן, לפעמים זה משהו סישה קטן, משהו זול ונחמד כזה. כמה מאפים. נכון. אבל לפעמים היא משתגעת, הולכת לאיזה טיול, ואומרת לי, הבאתי לך משהו קטן, אל פשוט תהנה. כך. אז מה זה? מה זה? היא אומרת לי. זה משהו קטן, פשוט תהנה, אל תשאל שאלות. אני מריח את זה עדיין עכשיו, מריח כמו תותים. מה זה, עוגות? אמרתי, לא, זה אשכרה תותים. באמת, נו, מה זה? אז אחרי כמה חקירות, יש לנו פה! יש לנו גם בבית תותים. תותים שמאתמול. זה קיבלנו לפני שעה בערך. זה אלה תותים ש... שעולים, כמה עלו? 600 ין? 600 ין, זה היה חבילה גדולה קצת יותר עם מלא תותים, הוצאתי כמה מהם, כי כמה מהם אכלתי לבוקר עם יוגורט. מה, וגם לא ידענו שמקבלים את זה, לעשות השוואה. כן. אז אלה תותים 600 ין. 600 ין, הם עולים לדעתי גם יקר, אבל בגלל שזה תחילת העונה, התותים הכי טעימים. התותים האלה, תנחשו כמה אלה עולים. תנחשו כמה אלה עולים, לקח חקירה, אבל היא בסוף... יש לי רעיון, יש לי רעיון. תנחשו כמה זה עולה בתגובות. אוקיי. מי שצודק, אני עושה לו לב. אנחנו פותחים קודם כל, עדיין לא ראינו. מה הייתי פה? מה הייתי פה? רוצה להצטרף? לצליקים? מה זה? וואו! זה, וואו! אחרי שהורדת את זה, זה בכלל. טוב שלי... רגע, מה? איזה גודל? זה פוקדור, מה זה? מה זה? גודל של אגרוף. איזה ריח, וואו. וואו. Oh my god, אני ממש נושם את ה... דוד, אני נושם אותם. תראו את הגודל הזה, אתם רואים את היד שלי? חכו. תראו, אתם עוד מעט תגידו וואו. זה תותים. וזה תות. וזה תות. תותון. תותון. תתון קטן. תותון. אסור לדבר ככה. תותון, זה תותות. טוטון, טוטי קטן. מספיק. טוטון! די, את מגזימה. מה זה, טוטון? טוט! בוא נעשה תמונה, ככה. תחזיק. זה האוויר טעים. זה ריח טוב. רגל, טוב, בוא נשטוף את זה. לך תשטוף את זה. תשחקי עם זה בינתיים. סור צעצועים. סור צעצועים, זה לא צעצוע. סור, יוטיוב, סור צעצועים. רק מלחזיק אותם, הם כאלה עדינים. מה, שטפת אותם עם הקופסה? לא, אחד-אחד. תסתכלו איך זה נראה עכשיו שטוף. אוי, כאלה עדינים. איזה יפה זה. וואו. זה כזה עדין. אני אקח אחר. זה כזה עדין. זה מתפרק לי ביד. בוא ניתן ונעשה השוואה. כן. אני רוצה גם. תותים. זה מאוד טעים. מאוד עשיר הטעם. אבל אני אקח אותו. יש רק גדולים מראש. יש רק גדולים. חיים. וואו. זה מתוק. אתם בחיים לא אכלתם תותים. עד היום לא אכלתי תותים. מה זה? זה צהוב כזה. Oh my god, dude. זה ג'וסי. או שזה מים. לא, זה ג'וס. מה זה אתה מראה להם ככה? רגע, הרגיל הייתי צריך ללעוס. זה אני יכול לשבור עם הלשון. יא, זה ממש... רך. ממש מיץ. זה שייק. שייק תות בצורת תות. אי אפשר לאכול את זה בלי צלחת, הכל.
הכל מטפטף. הכל. וואו. בחיים לא אכלתי תותים ברמה כזאת. Oh my god. זה אפילו יותר, זה אפילו יותר טעים, מתי שהלכנו לכתוב תותים ולאכול את זה ישר מהעץ. לא מהעץ, מהשיח. מהשיח עץ. אני רוצה אותו. תראה את היפיוף הזה. אוקיי. נמצא לי בת חלב. תודה. אז רון עשה לי יפה של הפתעה. תהיו לשדה תותים, יותר שכחה, אבל שיהיה. וזה תותים אורגניים, הם אמרו. אז זה נהדר. וואו. נכון, היינו, אנחנו כמעט, לא כמעט, כל שנה בזמן אחרון הולכים לחוות תותים, תימה, וכותפים תותים ואוכלים את זה עם ריבת חלב, ממש טעים, ו... אין, זה הכי טעים בעולם. לא, זה הכי טעים. מי גאד. זה כאילו כל החיים שלי לא ידעתי מה זה פירות. בוא נלך, כי עכשיו העונה התחילה. בוא נלך לחווה, ננסה לחפש תותים בגודל כזה. כי אולי אפשר למצוא. אוקיי. נראה לי הם בחרו אחד-אחד. אני לא מאמין זה כזה טעים. זה שייק תות. זה שייק תות. רגע, אחד, שתיים, שלוש... היו תשע בתוך הקופסה. עשו חשבון, כמה כל אחד עולה. אני אכלתי פעם בטוקיו, תות לבן. נכון. אחיד, שעלה, אני לא זוכר איזה מחיר, אבל מחיר מטורף מאוד. נראה לי אלף ין אחד. בלי. לא. או, זה בלי. זה, החיים לא אכלתי תות עם כאלה טעימים, תביא רגיל. הרגיל טעים, כן? שלא תגידו, לא להביא. איזה. אנריה מחזיקה תותים. Yes, you are. איך אני אעשה את זה? וואי, זה רך! רק שתבין עוד כמה זה רך. כן, זה הסיבה שעשיתי את זה. וואו! תאכל את זה עכשיו. וואו, דוד. איזה עשיר. אני אגיד לה תודה. אני גם ביקש ממנה, תפסיקי לקנות לנו דברים כאלה. יקרים, כן. אמרתי, תפסיקי, אבל... נגיד אם מביאה מאפייה, או זה עוד משהו קטן, בסדר, אבל לא מנגישים בנוח. תותים בשווי, לא יודעת מה, שנזללים תוך 5 שניות. אני חושב ששאלנו אתכם, אני חושב ששאלנו אתכם, בפרק עם הענבים. תראו את זה. זה הבדל בין גודל. שניהם ביחד? אני יכול לתאר לכם את זה בקלות. מי היה קונה או מי היה... כן, מי היה קונה? אני לא אשאל אתכם. אם אתם מסוגלים, תנסו את זה. נכון. לפחות פעם אחת. בחיים שלכם, אתם ביפן, תנסו. קודם כל תבדקו שהפרי הוא גם יפה, כי לפעמים אתם יודעים, הוא סתם מחכה והוא קצת התקמצ'ש. תקנו, תשטפו ותהנו. באמת, תהנו! זה חוויה חד פעמית. Oh, man. אני לא מאמין. אני חייב להגיד, איך אני... נו, הבעיה היא שכל פעם נצטרך להגיד לה תודה. כמה פעמים אתה יכול להגיד, תודה. עד שזה לא נשמע כמו תודה יותר. כן, זה קצת מזל. אני אגיד לה, תודה כל כך, אבל בבקשה תפסיקי. כן, לא מרגיש. לא, לא. אני ככה אגיד. לא, לא, תאכל, תאכל. את רוצה? יש לי עוד 4 תותים גדולים מאוד. אני דווקא סווה. נכון. טעים. זה מסביע, זה ממש כאילו, תחשוב לקחת לעבודה בתור כינוח. אחד, כך, מספיק. אלה תותים של האלים. יאה, תריד זאתי. Gods of תותים. רגע, אם הייתי, את אוהבת תותים? מה הקטע שלך? את אוהבת? לא, זה מטפטף. יאה, מסכנה. טוב. תודה שצפיתם. האם אתם אוהבים תותים? זה השאלה שלי היום. יש לנו דיסקורד, אינסטגרם, וגם שרת מיינקראפט. אם אתם רוצים להיכנס למיינקראפט, לשרת, כנסו לדיסקורד. יש לי חנות, irachan.com. אולי תמצאו שוב משהו נחמד. קישורים פה למטה.